טוב, אז בשורות טובות. היום לאחר חודשים רבים בהם אייר אינדיה לא טסה לישראל, היום סוף סוף הקו חודש. בעצם אנחנו רואים כאן נחיתה ראשונה של מטוס מדגם 777, הטריפל 7 בישראל. מדובר במטוס מתקדם עם 3 מחלקות, ביניהם גם מחלקת יוקרה. וכאמור, חברת התעופה הצהירה שתגיע לכאן 4 פעמים בשבוע, בימים ראשון, שלישי, שישי ושבת. במשך כל השבוע החברה כרגע תגיע רק עם ה-777. עכשיו עולה שאלה שהיא די חשובה. יש לא מעט אנשים שמפחדים לטוס עם אייר אינדיה לאחר המקרה שבו התרסק מטוס מדגם 787 מיד לאחר ההמראה. ואני חייב להגיד דבר אחד. קודם כל, בהסתכלות הראשונית אנחנו לא רואים באמת סיבה להאשים את אייר אינדיה, כי יש כאן 2 סיבות עיקריות. סיבה ראשונה יכול מאוד להיות שהטייס פשוט בחר לנתק את אספקת הדלק למנועים, ובכך לגרום למנועים לא לעבוד, מה שנקרא התאבדות. הסיבה השנייה שגם אותה לא ניתן לשלול כרגע, היא שבעצם בואינג אשמה בהתרסקות, עקב ליקוי בתוכנה של המטוס שאחראית להפעלת המנועים. היה מקרה דומה בטיסה של יפן לפני כמה שנים, ובסוף בשורה התחתונה, אי אפשר נכון לכרגע להאשים את הבטיחות של חברת אייר אינדיה כגורם מרכזי באירוע, ולכן אין שום חשש לטוס עם חברת אייר אינדיה. לעוד עדכונים בנושא תעופה אני גם באפליקציה השנייה.